טוב, זמן לעסוק בנציגות שלנו באירופה. נתחיל ממכבי חיפה שתפגוש מחר בסמי עופר את פריז סן ז'רמן. חקל. כן, אבי, אתה היית אופטימי לאורך כל הדרך לגבי הישראליות באירופה, אבל מחר זו אופרה אחרת. אתה מאמין במכבי, מאמין שיש איזה סיכוי להימנע מתבוסה? תראה, צריך לקחת בחשבון שלעשות עכשיו השוואה בין מכבי חיפה לבין פריז סן ז'רמן, זה לא דבר שהוא ריאלי. זה בסדר להשתעשע עם זה, אבל הפערים הם מאוד מאוד גדולים, גם בין, אם תשווה את פריז סן ז'רמן להרבה מאוד קבוצות ביבשת, הפערים הם מאוד מאוד גדולים. אני חושב שבכלל, עד הפסד 4-0 זה מכובד. אני רוצה להיכנס לגולים ולמספרים, כי אנחנו רואים שקבוצות שבאות ומשחקות ממש צפוף ומאורגן ומתואם מול פריז סן ז'רמן, ראה את המשחק האחרון שהיה להם מול ברסט, הם ניצחו בקושי, בקושי, בקושי את המשחק, והם עשו להם חיים מאוד מאוד קשים. מכבי חיפה צריכה לוותר קצת על האגו, ולהערך בהתאם. זאת אומרת, להערך בהתאם, היא צריכה לדעת ששחקנים, כולם, גם שחקני חלק הקדמי, צריכו פה לעבוד מאוד מאוד קשה מבחינה הגנתית. ולעזור פה בדאבל אפים, ובחזרה המהירה להגנה, ובצפיפות, ובפיזיות, ובאגרסיביות, ובעיקר במכות הנייחות, להיות מאוד מאוד מחויבים ומאוד מאוד מרוכזים. אז אני חושב שלא, כל מי שמדבר פה על דבוסה, אני חושב שמכבי חיפה יכולה לצאת מהמשחק הזה בצורה מאוד מכובדת. גם להפסיד 1-0, 2-0, זה תוצאה סופר סופר מכובדת, לכן אני לא חושב שבכלל נושא התוצאה הוא הנושא המעניין. איך להיראות? איך להיראות, בדיוק. איך להיראות, לבוא כמו קבוצת כדורגל אמיתית. אני חושב שמכבי חיפה, קבוצת כדורגל אמיתית, שהיא יכולה, הנה אני אומר לכם, היא יכולה לעמוד ולסגור ולהקשות על פריז סן ז'רמן. זה נכון שפריז סן ז'רמן בסופו של דבר היא זאתי שתקבע מה יהיה ודברים תלויים בה, אבל להקשות עליה, בוודאי שמכבי חיפה יכולה, אם ברסט הצליחה לעשות את זה, אז אני אומר לך שמכבי חיפה בוודאי גם יכולה. טוב, אז קופר, בוא ניקח את השאלה הזאת צעד אחד קדימה, ונשאל שמבחינה מקצועית, בחר, מה הוא צריך לעשות כדי לשרוד כמה שיותר במשחק הזה? כי הזכיר כאן אבי, עבודה הגנתית, כנראה שהקהל בסמי עופר, שחולם על איזושהי, לא יודע, תבנית התקפה מול פריז סן ז'רמן, יצטרך להבין שהדברים יראו כן, אחר. כן, זה לא יקרה הרבה. אני הולך לרעיון שהיה, כדי לענות על השאלה הזאת, לרעיון שהיה עם דנטה, הבלם של ניס, שחק נגד מכבי תל אביב הקיץ, הבלם הברזילאי של ניס, בתחילת העונה שעברה. חתם לאו מסי בפריז סן ז'רמן, ואז היה רעיון עם דנטה פתיחת עונה, ואמרו לו, תגיד, מה אפשר לעשות נגד אמבפה, מסי, נימר, מה עושים? אז הוא אומר, הדבר הכי טוב זה לא לבוא למשחק. עכשיו, למכבי חיפה אין ברירה, היא צריכה לבוא למשחק. היא גם חיכתה הרבה זמן למשחק הזה. זה בדיוק הפוך, כולם רוצים לבוא למשחק נכון. הזה. אבל שימו לב, דנטה אמר, אבל בפועל, באותה עונה הוא שיחק שלוש פעמים נגד פריז סן ז'רמן, פעם בגביע, פעמיים בליגה, שלוש פעמים ניס לא ספגה שער. פריז סן ז'רמן לא הצליחה להכניע אותה בשלושה משחקים. אז מה דנטה כן אמר רציני אחרי שהוא צחק ברעיון הזה? הוא אמר, כדי להצליח לעשות את הדבר הזה, זה ריכוז. אם אתה מרוכז 90 ומשהו דקות, כל המשחק, אם אתה מרוכז, יש לך סיכוי. אם אתה מרוכז 89, אין לך שום סיכוי. ועדיין, מכבי חיפה נמצאת במפעל שהיא לא רגילה להיות. ברור, ברור, ברור. אני לא אומר שהיא תצליח לעשות את זה. שאלת מה המטרות. אז המטרה היא לשמור על ריכוז כל המשחק. הריכוז הזה אומר שכל השחקנים, יש בחר אוהב שהשחקנים שלו הולכים עם מישהו אחר, כל אחד עושה את התפקיד שלו בצורה שהוא מרוכז כל הזמן. יש שלושה שחקני התקפה לפריז סן ז'רמן, שלושה בלמים למכבי חיפה, זה יש שני הבלמים החדשים, בטובינסיקה וסק, ואני לא בטוח שזה יהיה גולדברג, כל עוד שסונגרן יהיה שלישי, כי הוא יעדיף את חזיזה על קו ימין מול נעימה, אני לא יודע בדיוק מה התוכניות של בחר, אבל בכל מקרה, השלושה האלה, נגד השלושה האלה, זה לא עוזר, זה לא מספיק. וכל אחד מהם שיוצא לכיוון שחקן אחר, צריכה לבוא עזרה נוספת, אז זה הרבה חזיזה, והמון המון המון נטע לוי. נטע לוי חייב להיות האיש של מכבי חיפה במשחק הזה, אני גם לא יודע אם אלי מוחמד ישחק, אני כרגע בספק למשחק, ואחרי שאמרנו את כל זה, עם כל הריכוז, עם כל הנטע לוי, עם כל החזיזה, אלי מוחמד חזר להתאמן רגיל. רגיל, אז ישחק. לדעתי זה מכבי חיפה טובס. תשמע, טיפ אחד, כשהכדור אצל נאמר, לא צריך לשמור אתם בפה. החבר'ה לא מסתדרים. אתה יודע, לא מסתדר בכל מקרה. אתה מדבר על סגן מלך הבישולים באירופה. אבל פריז סן ז'רמן זה הקבוצה היום עם הכי הרבה סטאר קוואליטי באירופה. זאת אומרת, זו קבוצה שהכי הרבה אנשים בעולם מתעניינים משחקים שלה. כי יש לה כוכבים כמו נאמר ומסי ומבפה. וראיתו גם את הסגל, כולם מגיעים לך. כן, אבל הבלם, ואל תשכח שאחד הדברים בפריז העונה הזאת, שלושה בלמים שכל המשחקים שיחקו, זאת אומרת,
קבוצות במעמד הזה, ובטח מול היריבות שפריז מתעודד, בדרך כלל עושות רוטציות, המאמן גלטייה הלך עם שלושה בלמים, אבל זה כל הזמן היו אותם בלמים, קימפבה, כן, רמוס ומרקיניוס, אז בלי קימפבה, אז יש פה סימן שאלה להגנה. בעיה של מהירות. בעיה של מהירות, בעיה של משמעת אולי, רמוס פעמים קצת מזלזל, הוא אוהב לעשות התקפה. אני בתחושה שלי חושב שמכבי חיפה תפקיע גול. אז פה השאלה, תפקיע גול מחר. אז פה, בדיוק, עכשיו מכבי חיפה, אתה יודע, פעם אחורה שהיא כבשה גול, צריך לתת 800 משחקים אחורה בליגת האלופות, כי אתה זוכר מה היה כן, כן, בקמפיין האחרון. אז אם תשאל עוד מכבי חיפה, מה אתם מעדיפים? להפסיד מחר 1-0, או להפסיד 4-1, שיש לכם איזה גול ענק? אז יהיו כאלה שיגידו, וואלה, לתת גול, כבר הם חושבים איך לועגים להם על אחרי הקפנגל. כן, אפס נקודות, אפס שערים. אז זה מעניין, וזה מוביל אותי לשאלה שעכשיו אתה תשאל אותי. איך אתה יודע מה אני אשאל אותך? רגע, אתה לא יודע מה הוא ישאל. תוכל את השאלות מראש, מה זה הבושה הזאת? כן. אנחנו מדברים כל הזמן על מסי נאמר הם בפה, מסי נאמר הם בפה. תמיד המיקוד הולך אליהם, וכשהמיקוד הולך אליהם, יש לפריס סן ז'רמן בצד אחד את חכימי, ובצד שמאל את נונו מנדש, ואם אמרתם חסר מהירות, אז שם יש הכי הרבה מהירות, דווקא בכנפיים. וכל עוד חזיזה יבוא לעזור, או סונגרן, או קורנו, לא משנה מי שחק בכנפיים, יבוא לעזור על השחקנים שנמצאים פנימה, כי מסי ונאמר משחקים קרוב להם בפה, לא על הקווים בדרך כלל, ישרפו אותם. והם רצים פחות, זאת אומרת, היתרון הגדול, זאת אומרת, היתרון היחסי של קבוצה שפוגשת את מסי ונאמר על המגרש, מסי ונאמר רצים פחות. אז אם אתה, וזה אגב היה אחת הבעיות הגדולות של פריז בעונה שעברה, שהם היו ביחד על המגרש, קבוצות עבדו יותר קשה מולם, וברמות הכי גבוהות בסוף, אתה יודע, זה יכול לעשות. אנחנו מנסים לפצח לראות איפה הסדק, אני רוצה לשאול אותך על מכבי חיפה, בוא נעזוב רגע. ותוסיף קצת זיזול, קצת יהירות, קצת זה, אז מכבי חיפה אין לה סיכוי גדול, אבל למכבי חיפה אסור לעשות טעויות, ואני רוצה לשאול אותך על ברק בחר, שאולי מתלבט באיזשהו אופן, או שהוא לא מתלבט, אנחנו ראינו את עומר אצילי מככף בליגה, בליגת האלופות זו אופרה אחרת לגמרי. מי צריך לפתוח מחר, דין דוד או עומר אצילי? כן, אחד הדברים שבחר עושה לקראת המשחק, והוא מנסה לנצל את כל היתרונות הקטנים, שיתרונות אני אומר, אין שום יתרונות באמת, אבל הוא יכול לשמור את הקלפים קרוב לחזה, גם פריז זה לא מעניין את מי יפתח כל כך. נכון. ויש פה התלבטות אמיתית, שכולם זוכרים את המחזור הראשון, שאצילי נכנס בהפסקה, ואז האגף שם עם גרימלדו, הרגו את מכבי חיפה, אני חושב דווקא זה נותן לבחר מוטיבציה, כן לשלב אותו בהרכב. עכשיו אני מזכיר לך, מצילי, מילה, אני רוצה לפרגן פה לעומר אצילי. תשמע, לא פשוט להיות שחקן העונה שעברה, מלך שערים ובישולים בליגה, ולהתחיל את העונה הזאת שהוא שחקן ספסל, כאילו, שהוא כאילו בנה את הקבוצה הזאת לליגת אלופות, ומגיע, אתה יודע, מגיעים לבאר, והוא הופך להיות שחקן ספסל, בכלל לא מהשחקנים החשובים, אז איכשהו מתמודד עם זה, אתה רואה בפתיחת הליגה, כל הכבוד לו, ואני חושב שאתה יודע, אצילי, נכון, אתה יודע, מכבי חיפה צריכה מחר מהירות, משחק מעבר, תחכום, לנצל הזדמנויות, יש לי הרגשה שהוא ילך עם אצילי, כי אצילי שאלה איך? כי אצילי חם, כן. כמובן, אצילי צריך להיות יותר. לא, יש בעיה, לעזור לזרור באגב. טקטית בשילוב שלו. שתי הקבוצות שהצליחו להתמודד עם פריז סן ז'רמן העונה, אחד מונקו שעשתה איתה תקו אחת, והשנייה זה ברסט, אמרה, והפסידה במחזור האחרון 1-0. שתי הקבוצות האלה המשותף שיחקו באותו מערך 3-5-2. הדרך היחידה לעמוד מול פריז סן ז'רמן זה ככה, הכי טובה, נראית ככה. במקרה, מכבי חיפה משחקת כל המשחקים באירופה עונה במערך הזה, 3-5-2. ברור לנו שככה היא תשחק. ברור לגמרי. אז יש לך שרי שנמצא. אז האופציה להכניס יחידה את אצילי זה כחלוץ שני באמצע ולא על הקו. איפה ששיחק קודם דין דוד, האם בחר רוצה לעשות את זה? מה רע בזה? זה לא העמדה הקלאסית שלו, אני לא אומר שהוא לא עושה. אבל אני חושב, בעמדה הזאת אתה מקבל יותר את הכדור, לא תמיד עם הפנים לשער, ואצילי טוב רק עם הפנים לשער ולא עם הגב לשער. כן, ועוד פעם, הדבר החשוב פה זה התקפות מעבר. אז אני מסכים שיש לך גם את שרי וגם את אצילי, אולי אתה יכול להיפגע משהו במשחק ההגנה ובסגירות, אבל ביציאות קדימה, בתחכום, אתה יכול להרוויח, ואני חושב שבאחר ינסה את זה. טוב, אז אבי, בוא נדבר קצת במקביל להכנות לפריז. מכבי חיפה חושבת על חיזוק לקישור, האופציה היותר ריאלית היא גוני נאור, הקשה יותר היא עדן קרצב, איך אתה רואה את הדברים האלה? זה שהיא צריכה להתחזק בעוד שחקן קישור, כי הבנתי ש יש בעיה עם ג'אבר, שהוא כנראה הפציעה שלו היא יותר חמורה ממה שחשבו, והוא אמור להיעדר תקופה יותר ארוכה. אז זה ברור שמכבי חיפה צריך להביא שחקן, ושחקן משמעותי. אני לא רואה את עדן קרצב ואת המעבר של עדן קרצב קורה. אני אומר את זה חד משמעית. זה משהו שהסיכוי שהוא יקרה הוא מאוד מאוד, מאוד מאוד נמוך וקלוש, כי
מכבי נתניה רוצה את השחקן, וגם השחקן רוצה להישאר במכבי נתניה, וגם עם זרגרי אני לא רואה את זה קורה, הסיכוי מאוד נמוך, אני חושב שעם גוני נאור, ואחר וגם השחקן רוצה, וגם מכבי חיפה רוצה, אז לטנגו צריך שניים, אז יכול להיות שפה יש סיכוי יותר גבוה שיקרה, אבל אני עדיין... מספיק לקישור של מכבי חיפה גוני נאור? זה החיזוק שהיא צריכה ללכת עליו בכל הכוח? אני לא יודע, אני לא חושב שמייעדים אותו להיות שחקן הרכב, כי יש שחקנים לפניו, אבל אני חושב שבלונג יכול להיות שזה כן ישתלם להם, אבל לטווח הקצר אני חושב שמכבי חיפה צריכה שחקנים שהם כבר מוכנים למשחק. צריך לקחת בחשבון שכל שחקן שיעבור לא יכול לשחק באירופה. נכון. אלא אם כן הם יסיימו במקום השלישי וילכו לליגה האירופית. ואני רוצה לעשות איזה סטופ מסיפור מי יצטרף ומי לא יצטרף. צריך לקחת לחשבון איך מסתכלים מהצד של פריז על המשחק מול מכבי חיפה, ואני קורא את התקשורת הצרפתית, זה נראה כאילו המשחק בכלל לא קיים מחר. אחד משמעית, חוץ מההודעה של הקהל של פריז, זה נראה כאילו אין משחק. הצרפתים לא זלזלו בנו ככה מאז ה3-2 שעברו בנאטר. סוג של איזשהו נטל שיש עליהם שהם צריכים לטוס לפה ולשחק. כן, הם היו פה לא מזמן, רק נזכיר, רק בקיץ, בסופרקאפ. בסופרקאפ, ונראה לי שהם יבואו והם יעבירו את המשחק הזה, אתה יודע, בווליום נמוך. באיזי. כדי, אתה יודע, לא לאבד כוחות ואנרגיות מיותרות, לעבור את המשחק הזה בשלום, לסמן וי ולהמשיך הלאה. כן, בכל זאת, ליגת אלופות, זו הבמה וכל הכוכבים מגיעים, תהיה חוויה בכל מקרה. אפול ירושלים תהיה בבעיה גדולה מאוד אם היא תמכור אותו, הוא אולי השחקן הכי חשוב אצלה, אבל לדעתי סיכוי עדיין טוב מאוד שזה יקרה, כי כסף זה כסף, רק לא לפני יום ראשון. ביום ראשון יש הפועל ירושלים נגד מכבי חיפה. זה מקום שלישי נגד מקום ראשון.